ספורט ברשת, בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה, פרטיים ומסחריים, כולל אפשרויות מימון מגוונות. רכב קליל, ברקת שבע חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב לכם, אנחנו ספורט ברשת, הישר מאולפני רדיו חיפה, אנחנו משודרת לכם בפייסבוק, לייב בדף הפייסבוק ספורט ברשת, אתם מוזמנים כמובן להצטרף, ובאתר ובאפליקציה של רדיו חיפה, באולפן דרור משרקוביץ, אהלן דרור, ערב טוב. אהלן, ערב טוב גדי. וסוכן השחקנים, עורך הדין שחר גרינברג, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. מה עם בעצק, מה בסוף, מה נגמר? חוזר לפה עם כל הזרים האחרים, בראשון או בשני, לשביעי, זה יום שני הקרוב, אני חושב. מה, הוא בא לאימונים? כן, יש לו חוזה, מכבי חיפה צריכים לכבד את החוזה שלו, כמו שהם צריכים לכבד את החוזים האחרים, ובינתיים אין קבוצה. האמת שלבצק הייתה הצעה מעניינת מפולין. אין קבוצה? כלומר הוא חוזר למכבי חיפה? אני אגיד לך מה הבעיה עם וצק, גם עם יתר השחקנים להערכתי. כמה כסף הוא מרוויח? אני חייב... לא, לא, אתה יודע, זה דברים שאנחנו לא יכולים... אמרת לו סוכן השחקנים, עורך הדין... שחר גרינברג. כאילו, אז היום זה נחשב סוכן השחקנים זה יותר. פעם הוא עורך דין, אז היה נחשב יותר. היום סוכן השחקנים... זה היה מכובד יותר. היום כולם סוכני שחקנים וכולם עורכי דין. כן. אבל לא, לגבי וצק ולגבי האחרים, אני אגיד לך מה, במכבי חיפה מנסה מצד אחד לשחרר את השחקנים, כי מבחינה מקצועית היא לא רוצה אותם, אבל היא גם לא רוצה לצאת פריירית, והיא מבקשת דמי העברה. וכמו שאתה יודע, לא פשוט לשלם דמי העברה לשחקנים שלא משחקים בקבוצה כמו מכבי חיפה בישראל. לכן, ההצעה למשל שהייתה בפולין הייתה הצעה טובה כספית, לשחקן עצמו, לא יותר טוב ממה שיש לו פה, אבל הוא היה מוכן לקחת אותה. אבל מכבי חיפה דרשו דמי השאלה, ולכן זה לא יצא לפועל. דמי העברה, סליחה, ולא יצא לפועל. ובארץ לא היה לו ביקוש לבצק? כן, אבל מכבי חיפה לא מוכנה להשלים שכר. מי רצה אותו בישראל? אשדוד, בני יהודה, יש, לא חסר. אבל אני יכול להגיד לך כזה דבר, שאם הוא היה משוחרר ממכבי חיפה ללא תמורה, ואייבינדר היה חותם במכבי חיפה, וצק היה חותם בהפועל באר שבע. היה מסע מתן עם באר שבע? שמעת מה אמרתי? זה נגמר. לא, סתם, לא יודע. זהו. אני אשיח את ועודך, ברור, אם אתה לא היית אומר את זה סתם. אז באר שבע היה מצליח ופה לא מצליח. יכול להיות, מה, זה לא רק הוא, זה עוד הרבה שחקנים שהיו שנה שעברה במכבי חיפה ולא הצליחו. יכול להיות שהיית שם אותם בעונה שעברה לפני שתי עונות בבאר שבע, היו מצליחים מאוד. והוא רצח לבאר שבע וצק? כן. מה רע? מה רע? אתה מבין? כן, אלופת המדינה, משחקים באירופה, מאמן. הם היו שלום מכבי חיפה שבלי... אז זהו, זה היה עניין שבמחלוקת, אבל ברגע שאייבינדר חתם שם, זה בעצם טרף את הקלפים והסיפור הסתיים. שימון אלבז, רגע, לא אמרנו כמה שגיא מודיע על ההפקה והביצוע הטכני כאן, באולפני רדיו חיפה, שימון אלבז, ידיעות אחרונות וויינט, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב לכם. חייך, לא הצליח. אתה כבר, אתה סוגר את העניינים מוקדם מאוד, אל תשכח שיש לנו עוד הרבה מאוד... לא, אני אומר, גם אני חשבתי ש... הרבה מאוד שינויים יהיו... זרמתי איתך במשך תקופה ארוכה, והנה! אתה יכול להמשיך לזרום איתי, גם עכשיו אני יכול להגיד... מה, אתה ממשיך את הקש של אירן נטר הלך למכבי בתל אביב? נו. כן. אז מה, מה? ימים ידברו. וואה. אם שמעון אומר, הוא יודע. לא, שמעון, עד היום... הידיעו שלו בינגו, דרך אני זוכר בינגו בינגו, אתה יודע, לכן אני כל פעם שפוגשת עם אלי, מה, אתם עושים קמפיין עם אלי רנת, אמרתי, איזה קמפיין, מה קמפיין, אין פה שום קמפיין. תשמע, אני לא יודע מבפנים מה קורה עם אלי רנת בין מכבי תל אביב למכבי חיפה. אין כלום כרגע. לא, אבל אתה יודע, גם אם אין כלום, ואני מניח ש... לא היה כלום, כי אין כלום. לא, לא, אבל זה הגיוני אם אתה עושה אחד עוד אחד, ואתה רואה את הדברים, ואתה אומר שאלי רנת, אני יודעתי לפחות, לא הצליח במכבי חיפה, בלשון המתה. אתה רואה גם שאין לו שמחת חיים, איך שהגוף שלו משדר, שאתה לא רואה שבן אדם לא מבסוט, לא, אתה לא רואה אותו מבסוט, אתה עושה... מה זה אף אחד לא הצליח? אף אחד... מי הצליח בשנתיים האחרונות במכבי חיפה? לא, אף אחד, אתה צודק, וכשאתה עושה אחד ועוד אחד, ואתה אומר מכבי תל אביב צריכה חלוץ במקום טל בן חיים, והוא שיחק בעבר, ויש לו קשר עם ג'ורדי, אז אתה אומר, זה מתבקש המעבר הזה של אלירן עטר למכבי תל אביב, זה... אני אגיד לך ככה, להערכתי, מכבי תל אביב באמת רוצה את אלירן עטר, רואה במכבי תל אביב, נקודה. אבל לא, מדובר כאן בכסף יקר, חודשים בזה כך הרבה זמן, אבל נדמה שזה ירד, אבל אתה אומר למעשה שמעון אלבז, אז אוהדים של מכבי חיפה אומרים, רגע, אז יש את אלירן עטר, ויש את דמרי, ויש את דברמוט, ויש את רוי קאט. אני
אני יכול להגיד לך... ואנחנו מסתכלים על השחקנים הישראלים, יש סגל שחקנים, אתה יודע, לא רע בכלל מבחינת הישראלים. על הנייר, סגל מצוין. כן. הרבה שמות, אבל... זה גם היה לפני שנה ושנתיים. בדיוק. צריך שיתחברו, זה יותר חשוב מהשמות, אבל אני אגיד לך משהו. לאוהדי מכבי חיפה אני יכול להגיד משהו... וגל אלברמן כמובן. ברגע שלירן עטר נשאר במכבי חיפה, הסיכוי שמאור בוזגלו לא יגיע, הוא הרבה יותר נמוך. מאור בוזגלו, אנחנו מבינים, פתאום מתקרב יותר למכבי תל אביב. אז אני, אז אמרתי לך, אני יכול להפקיע. מאור בוזגלו אמור היה להיות איתנו כאן הערב, היום פתאום אני רגע, פתאום זה... אני מריח פה משהו... מתי בכלל מאור בוזגלו אמור לשוב לפעילות מלאה? אוקטובר, נובמבר אומרים. כן. זה בעיה. אבל אני יכול להגיד לך שאם אלירן עטר לא יהיה במכבי תל אביב, אז אני מעריך בכל זאת שזה גם אם לא יהיה הוא, אז מאור בוזגלו בסופו של דבר יהיה. ואם אתה שואל אותי בתור, אם הייתי בתור ינקה לשחר או בפרויקט של מכבי חיפה, אז הייתי אומר לך שברור שאני מעדיף ששחקן כמו מאור בוזגלו יהיה במכבי חיפה, מאשר אלירן עטר שראינו אותו בשנתיים וחצי האחרונה בקבוצה. שמעון, אין גרנטי על אף שחקן. אתה לא יודע מה... בטח לא על שחקן שחוזר מפציעה כזו קשה. וזה הרבה כסף, וזה סוג של הימור, ואני לא יודע אם מכבי חיפה היום היא בשלב כזה ש... מבחינת כסף זה לא הרבה מאוד כסף בכלל. בהשוואה לאלירן עטר, זה בכלל לא הרבה כסף. אלירן, מכבי חיפה מקבלת את מאור בוזגלו בחינם, אז מכבי חיפה גם משלם למאור בוזגלו 600 אלף דולר. זה הרבה כסף. אבל זה לא הכסף שלך ושלי, אתה יודע, זה הרבה כסף שאתה מסתכל על זה. זה הרבה כסף, ואתה לא יודע מה אתה מקבל. אלירן עטר, והיא תמכור אותו 1.8 או 2 מיליון יורו, אז היא יכולה לשלם למאור בוזגלו 3 שנים מהכסף של אלירן עטר, ויהיה לה עדיין עוד שחקן בעיה. וואה, אתה מקבל פה האשמות חמורות, תמר מרקוביץ' כותבת, אלבז צהוב, אוהד צהוב ידוע, די כבר. מה הקשר? אלבז הוא עיתונאי מצוין. שימו, אתה אוהד מכבי תל אביב? לא יודע, ככה קבעו פה. אני לא נכנס מה אני אוהד ומה אני לא יודע. לא זה משנה, אני אוהד בית"ר ירושלים, אז זה אומר משהו? כלום? אבל... מה, נפלנו מכבי בדיוק באותו רגע? אז הנה, אנחנו מיד ננסה להחזיר את שמעון אלבז. מה קרה, גיא? אתה שמעת שהוא אוהד מכבי תל אביב, ואולי, וניתקת אותו? מה קרה? לא קרה שום דבר. דרור משיקוביץ, כשאתה מסתכל על זה, אין יותר מדי שחקנים כאן כשזה, ומכבי תל אביב יכול להיות באמת, אומרים, אוקיי, אם אנחנו כבר אומרים על שחקן, נאמר על מאור בוזגלו, ולא על אלירן עטר. תשמע, זה סיכון, זה סיכון וזה סיכון, אבל אלירן עטר עוד יכול לבוא וישר להתחיל לשחק. מאור בוזגלו אמור לחזור לפעילות רק, כמו שאתה אומר, בשלהי הליגה, ולך תדע באיזה כושר הוא יחזור, עד כמה הוא יחזור לכושר מלפני הפציעה. זה סיכון מאוד מאוד גדול, בטח בסכומים האלה. היית אומר, מחתימים אותו ב-$100,000, אני מבין, אבל סכום של 600, 500, 600 אלף דולר, זה סכנה. וגם ג'ורדי קרויף עכשיו יש מסיבת תונאי, ואומר שהוא הכל ספיקולציות לגבי האתר, הוא לא שמע, הוא לא ידע. וזה שאתה אומר שאין השחקנים, זה נכון. מה, ג'ורדי דיבר איתו כמה פעמים בזה, אנחנו יודעים את זה, מה לא ידע? הוא לא ידע, שימון, הוא לא ידע. זה המצאות, אלירן עטר זה המצאה אחת גדולה, אבל אני יכול להגיד לכם משהו, מכבי חיפה, אם אני רואה משהו אחד שונה מהשנים האחרונות, זה שהקבוצה עובדת השנה באמת משהו על הצד היותר חברתי. אתמול הם היו, אתמול הם בילו בזאפה. נכון, גם אם אני רואה את זה בדברים שנראים, אתה יודע, גם בקטנה. עזוב אותך, שמעון, יואב קץ עובד שנים, עושה להם הרבה גבות. זה עוזר משהו? ראיתי את זה בקבוצות שזה כן עזר, ראיתי את זה גם בקריית שמונה. שתם דוגמה בשנת הליכוד, יש דברים שאני באמת לא יכול לשכוח, גם בשנה שרמל שמעון הביא אותם להליכוד. אבל רגע, אבל זה לא משהו מיוחד. מה, ש... מכבי חיפה יוצאת לגיבוש. מכבי חיפה לא היה את זה בשנה. לא היה, שיש להם בעיה, לא, שחר, אתה טועה. לא היה כמעט הרבה גיבוש. לא, שנה שעברה היו הרבה. אגב, הרדים מוטרדים, קראתי בתגובות שדו סנטוס מרכיב משקפיים. אז זה כבר היו... תשמע, בוא, אני אגיד לך... אז אמרו, רגע, היו מרקים משקפה, מה היה בהגנה? היו רגע את החלוצים! כן. אחד אגם אם יביאו את מסי, אני מבטיח לך אחרי שבועיים שלוש, הם ימצאו איזה בעיה שיש ללאונל מסי. אבל אני מבטיח לך, דו סנטוס, לפי דעתי, זה רכישה טובה של מכבי חיפה. אלברמן זה רכישה טובה. לגבי בן ארוש, אני... אני מקבל פה הודעות רק, גיא, אני מבקש לטפל בזה, כן. לגבי בן ארוש, אם היית שואל אותי, אני לא חושב שמכבי חיפה עשתה פה איזו עסקה גדולה. יש לה שחקנים, גם אופיר מזרחי, שחקן שאני מאוד מאוד מעריך, אני חושב שהוא קישוני, אבל למכבי חיפה יש הרבה שחקנים צעירים שיכולים להשתלב גם בתפקיד של אופיר מזרחי.
בוא אני אגיד לך משהו, שמעון, מה מהניסיון שלי, מה שאני מכיר, וגם לאלה ששומעים אותנו, רואים אותנו עכשיו, הרבה גיבוש וכל האווירה החברתית. זה נחמד, והכל... לא, זה מוסיף. נחמד, אבל אני לא מאמין בזה. מה הכוונה שלי? אם החבר'ה טובים ומגובשים ואין קליקות, אז הם מעצמם יבואו שעה, שעה וחצי לפני האימון, וישארו ויצאו לבלות ביחד. ככה זה לא פעם. רגע, ואם האווירה לא טובה, ויש סכסוכים בין השחקנים, אז לא יעזור כל הרבה גיבוש, וכל היצירות המשותפות. יואב קץ עושה חתונות וריקודים. זה עוזר משהו להפועל חיפה, זה לא עוזר. זה הכל. עד עכשיו העודים רוצים לדעת מי כן מגיע, מי כן יגיע למכבי חיפה. הם רוצים לדעת, זה מעניין אותם מאוד, הם בלחץ. כרגע מכבי חיפה מחפשת חלוץ זר, מחפשת מגן זר, בגזרת הישראלים, אתה יודע, אין יותר מדי אופציות שמכבי חיפה מתכננת להביא. אם יסתדר עם האור בוזגלו, למרות שאומרים שכרגע זה לא משהו שכרגע על הפרק, וזה יכול להיות שהדברים האלה אולי ייכנסו למסע ומתן רק לקראת ההחלמה של מאור בוזגלו, אז כרגע מכבי חיפה תתמקד בהחתמת קודם כל שני זרים, מגן וחלוץ, ורק לאחר מכן היא תראה איפה היא צריכה עדיין להתחלם. אגב, האוהדים לא יורדים מהסיפור של בוזגלו, והם כותבים פרשנים, משה נדף, פרשנים די מספיק, הסיכון הוא של השחקנים, מי שבא לחיפה גומר קריירה, אם בוזגלו רוצה כבוד של מלך רק בבית ירושלים, בחיפה הוא יסיים. הוא יגמור, כך הוא כותב לנו. ירושלים, הוא לא יכול להרוויח רבע ממה שהוא מרוויח. ברור. ואני מציע לכמה מאזינים, וגם במיוחד לך, זיו בנימיני, תיזהר קצת בלשונך, כי אתה קצת נסחף, אז תיזהר, אתה משתמש בביטויים קשים, תחשוב פעמיים לפני שאתה משתמש בביטויים כאלה. ראה, עוזרת. כן, ואנחנו גם כן מכבדים את מי שאנחנו מדברים איתם, אבל כשמשתמשים בביטויים שכאלה, אני מציע לך, זיו בנימיני, תשמור, כי אחרת, תקלל את הרגע הזה שעשי שכתבת את מה שכתבת, כי תחטוף, תיזהר, ראה עוזרת. תחזור מבחינה, תחטוף מבחינה משפטית, אני מזהיר אותך. כאן בשידור חי, תשתמשו גם בתגובות שלכם בפייסבוק בצורה הולמת, בצורה מכובדת. מי שישתמש בביטויים מהסוג שמשתמש בו המאזין זיו בנימיני, ראה עוזרת, יש פה עורך דין, ראה עוזרת, אנחנו כאן, נפעל... אך ורק על פי וכמתחייב בחוק, תשתמש בצורה הולמת. אני מזהיר את מי שישתמש בביטויים קשים ומסוכנים. אני מגדיר אותם אפילו מסוכנים עד כדי מסוכנים. אתה יכול להשתמש בביטויים קשים, אבל לא כשכאלה, אלה ביטויים מסוכנים ובגדר הסתה. אז אני מציע לך להיזהר. כן, שחר. באמת, מה זה? יש סגנון. אנחנו מוכנים לקבל הכל, אבל באמת עד גבול מסוים. לא, אתה יודע, יש דברים. זה בסדר, זה חלק מהעניין. הנה הוא גם כותב, סליחה, מקובל העניין. סגרנו את העניין, אנחנו ממשיכים קדימה. הלאה. קדימה. אז אנחנו ממשיכים איתך כמובן, שמעון אלבז, אז אוהדים, אתה יודע, גם כועסים, אנחנו עושים את העבודה שלנו, רוצים לדעת, ואנחנו רוצים לשמוע שמות מפוצצים. קשה לראות שמות מפוצצים לקראת, אתה יודע, לקראת התקופה הקרובה. ישראלים, אמרתי, כמו שאמרתי כבר מקודם, אין יותר מדי אופציות למכבי חיפה כרגע, מלבד השם של מאור בוזגלו שעולה ונופל כל פעם, אבל מכבי חיפה ברגע שאם באמת העסקה עם אלירן נטר תצא לפועל, אז מכבי חיפה תהיה מחויבת להנחית כאן איזשהו ישראלי בכיר, וחוץ מזה, במכבי חיפה גם מבינים היטב שהעונה הזאת תיפול ותקום על בחירת זרים. אחרי שהם נכשלו בשנה האחרונה, באמת, כישלון טוטלי בבחירת זרים. לא מסכים איתך. אתה לא מסכים איתי, בסדר, אתה... לא, לא בגלל וצק, לא, בקשר. וצק כבר איתנו אותו בזמנו כקנדאורוב החדש. ומה אני אמרתי לך? אני אמרתי לך לחכות. וצק היה חלש מאוד, אבל וצק היה שחקן בינוני, בעיניי, בכל אופן. לא, זה לא, אין לי, זה לא, לא אכפת לי, אתה מבין? זה לא שיש לי איזה סנטימנטים מיוחדים לעניין הזה. הוא לא הצליח כי כל הקבוצה, אף אחד לא היה כאן טוב. אתה יכול להגיד מי שהיה כאן טוב? אני חושב... אני חושב שמכבי חיפה, עד שהיא לא תבין, שהיא צריכה, מלבד השחקנים הבכירים כביכול, כי היום כבר מאוד מאוד קשה ומסובך להביא לכאן שחקנים ברמה, שחקנים בכירים מאירופה, לא באים לישראל. תכף נדבר גם על ביתר ירושלים, אז אני אתן שם דוגמאות, אבל קשה... תכף בביתר הם מצליחים, אני לא מצליח להבין, הרי מכבי חיפה באמת... לא, לא, רגע! מקבלים הכל, מכל טוב, דור היה בביתר ירושלים, היה בפול חיפה, יודע את זה, מכבי חיפה מקבלים הכל, נותנים להם מבית מכל טוב! א', אני מקווה שהשנה הדברים ישתנו והם באמת יצליחו, אני חושב שזה קשור לחיבור ואתה יודע... שבונים קבוצת כדורגל, ודרור יודע את זה יותר טוב, כי יש לו ניסיון והוא היה חלק מקבוצות,
להביא חתיכות של פאזל זה נחמד, אבל המטרה היא לחבר את הכל, שבסוף תצא איזה תמונה. ואני חושב שמכבי חיפה בשנים האחרונות לא עושים את זה. אני אתן לך דוגמה על השחקנים הצעירים, אתה יודע, אני מקבל עשרות טלפונים מאוהדים של מכבי חיפה, שעוקבים גם אחרי שחקני הנוער שעולים לקבוצה הבוגרת. ואתה יודע, זה ממש כואב להם, כי הם אומרים, שמה, יש לנו פה שחקנים טובים, לא נותנים להם. וממשיכים, עם כל הכבוד, ממשיכים להביא שחקנים בינוניים גם. וזה הורג את הנוער. אתה יודע, היום פתאום נזכרתי בשחקן, שהוא כבר לפני 3 שנים נדמה לי, ערך הופעת בחורה בקבוצה הבוגרת, אני מדבר על ערן ביטון. ואז אמרו כולם, שחקן מאוד מוכשר, שחקן... באפולה היום, נכון? באפולה הוא היה בשעריים נדמה לי, אבל אולי... שחקן מאוד מוכשר, כבר לפני 3 שנים בגיל צעיר שיחק, ונעלם, מישהו אמר לי שרוני לוי בזמנו מחק אותו, לא יודע מה, הסיפור בדיוק היה, אבל ככה עוד אחד נעלם, ועוד אחד יעלם, וככה גם הוואדי יעלם לדעתי עוד שנה, שנתיים, וזה חבל מאוד, שאנחנו לא רואים... זה מה שמכבי חיפה צריכה להבין, וזה דברים שצריכים לבוא... אבל... מרמה, רגע שנייה, חשוב לי לצאת, מרמה שמעל המאמן, כי מה קורה? כל שנה מגיע לכאן מאמן חדש, עם אג'נדה חדשה, שהוא בסך הכל, ברגע שהוא מקשקש את החתימה על הנייר, דרך אגב, כמו כל מאמני ליגת על, חרב הפיתורים כבר מונחת על הצוואר שלו, הוא רוצה הצלחה מיידית. אבל גיא לוזון יודע שהוא נבחן עכשיו, הכל בנוי עליו, שמעון אלבד עשה עליו כתבה שלמה אתמול או שלשום, נכון? הייתה כתבה שלמה, שאומרים, עכשיו למעשה מבחן התוצאה, הוא עליו בלבד, שמעון. נכון. אבל שמעון, אתה לא מסכים איתי שאם גיא לוזון ידע לאזן, למצוא את האיזון הנכון בין שילוב צעירים, נו, אז זהו. אני ספק שמבחינת שחקנים יש למכבי חיפה חומר לא פחות טוב ממכבי תל אביב. גיא מכיר ויודע, היה מאמן הנבחרת הצעירה, הוא יודע. לא, כל קבוצה יש שמות כמו עטר, כמו דמרי, כמו ורמוט, זה שחקנים שכל קבוצה הייתה משוות שיהיה להם שחקנים כאלה, אבל במכבי חיפה צריכים להבין שהם צריכים לעשות את החיבור ואת האיזון בין השחקנים, זה משהו שהקבוצה הזאת לא מצליחה לעשות כמה וכמה שנים. אגב, אילן גניש כותב לנו, יש הבדל עצום בין ליגת הנוער לליגת העל, שאנחנו מדברים דרום, מדברים על ההצלחות של מכבי חיפה בנוער, מצפים לראות שחקנים צעירים של מכבי חיפה משתלבים בבוגרים. הוא אומר, הלו, יש הבדל עצום. בטח שיש הבדל עצום, אבל שוב אמרנו, לא צריך להסתכל בקבוצת הנוער, הנערים, על ההצלחות, על האליפויות, על ההישגים, אלא על גידול שחקנים, ולמה שבמכבי פתח תקווה אנחנו רואים גדלים שחקנים כמו גידי קניוק, נכון. כמו מנור סולומון, שדרך אגב היה חיפאי בעבר והגיע לפתח תקווה, וזה כואב הלב, כי הוא באמת הולך להיות אחד השחקנים היותר טובים בשנתונים האלה. שוב, בעיה, בעיה רצינית מאוד. טוב, אנחנו, אז בינתיים, עד עכשיו אין משהו מיוחד, אז ברשותך, שמעון אלבן, נצרף את יוחאי שיקו, מנהל דף הפייסבוק מכבי חיפה, קבוצת האוהדים הרשמית, שהוא בעיניי מייצג הרבה, מעל 20,000 אוהדי מכבי חיפה. יוחאי, יקירי, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, גדי, מה נשמע? הכל בסדר, תגיד לי, אבל אתם מרוצים מהרכש? אתם מבסוטים? אנחנו בסוף העונה, נפתח במות בנאדו ונחגוג מקום רביעי, הרכש הזה, אנחנו ריאליים, יותר ממקום רביעי הרכש הזה. אבל האוהדים קונים בהמוני מנויים, עטים על הקופות. זה לא קשור לרכש, זה קשור לאהבה פה, אבל מבחינת הרכש זה מתאים למקום רביעי. מה, פעם האוהדים לא היו כאלה פסימים. אגב, גם המסר שהוציאו, אתה יודע, בסרטון הזה שיצא, של הסמל, תשמע, זה היה יפה, אתה יודע, זה יפה. כן, זה היה יפה ומרגש, ודמרות לאוהדים על נקודות, אבל האריזה ריקה מתוכן. למה הריזה מריקה מתוכן? יש לכם שחקנים? אתה מביא שחקנים דרך ג' ד' ששחקנים שפעם לא היו אפילו... על מי אתה מדבר? על הזרים? מי למשל דרך ג' ד'? לא על הזרים, על השחקנים הישראלים משתמשים, פעם לא נותנים להם להשתלף כיריבי אימון במכבי חיפה. אבל אין! אבל יוחאי, אין! זה מה שאני מנסה להגיד, ואף אחד, אתה יודע מה, זה אף אחד לא מקשיב. מכבי חיפה, עד שלא תבין שהיא צריכה לקדם ולייצר שחקנים מבית ולתת צ'אנס לכל הילדים האלה שעולים, היא לא תמצא שחקנים ישראלים ברמה, כי אין. שחקנים מבית מספיק טובים, אתה רואה איך השחקנים מבית, איך הם עולים ואיך הם נראים בבוגרים. אבל זה תלוי, אבל זה לא, אני לא מסכים איתך, אני לא מסכים איתך, אני אגיד לך גם למה. אם נותנים ביטחון לשחקני הנוער, בשנה הזאת כל מי שהיית מביא היה נכשל, עזוב, זה לא רלוונטי. אבל אם אתה תלמד, וזה גם, תבין, להעלות שחקן בית, זה לא לקחת אותו מנהל ולהגיד, היית טוב, יאללה, תשחק כדורגל, זה לא עובד ככה. יש כאן הרבה מאוד פרמטרים, אם זה פסיכולוגים, אם זה עניינים מנטליים, פיזיים. אז מכבי חיפה שיש לה כזה תקציב גדול, לא יכולה בשנה לתת, לפתח 2-3 שחקנים טובים, אז מה עשינו בזה? מכבי חיפה שמושקעים בה כל כך הרבה כסף במחלקת נוער, ולא יכולה לייצר לעצמה אופיר מזרחי, אלא צריכה לקנות, אז למה המחלקת נוער הזאת שווה? תראה, בוא אני אגיד לך, שאני לא יודע אם זה יהיה פופולרי מה שאני אומר או לא, כי אני מבין שאתם אוהדים, מאוד אוהבים את המנכ"ל החדש שלכם, אסף בן דוב, שאני אישית, אני אומר, אין לי שום דבר נגדו, גם לא בעדו, ואני לא מכיר אותו.
אותו, ואם הוא יעבור מולי אני לא בטוח שאני אזהה אותו. אבל תסתכל בקבוצות אחרות, מי המנכ"לים, היושבי ראש של הקבוצות, זה אנשים שבאו מהכדורגל, עם הכבוד, כל הכבוד, ואנשים אומרים לנהל קבוצת כדורגל זה כמו מפעל, כמו חברה, אני לא חושב ככה. תסתכל בבאר שבע, יש להם את אסי רחמים, בביתר יש להם גם טביב שבא מהכדורגל, היה בזמנו קורנפן, היה דמאיו, עכשיו יש את אוחנה, בקבוצות אנשים שחיים מהם בכדורגל, עומר גולן, והלוזונים שם שהם חיים. אבל גם צ'יזיק לא בא מעולם הכדורגל. בסדר, עזוב את צ'יזיק. אבל הוא היה שנים, הוא לא בא מעולם הכדורגל. בסדר, אבל צ'יזיק למד, לקח זמן, למד את ה... אז גם יכול שגם בן דוד ילמד. בסדר, למה לזקן של שחר הוא צריך ללמוד את זה? שכמו שמשלים שחקנים שהשתפשפו בקבוצות אחרות, שישיל גם יושבי ראש שהשתפשפו בקבוצות אחרות. אז הוא האשם, בן דוד, אתה רואה בו האשם במה שקרה? שמע, לא חלילה, בן דוד הוא חדש, אפשר להאשים את כל השש שנים על בן דוד, אבל זה גם, זה חלק מקבלת ההחלטות שלא מוצאת חן בעיניי מכבי חיפה, מה אני אגיד לך? ככה אני רואה את הדברים. כאילו אין אווירה של קבוצת כדורגל, זה יותר אווירה מתוקתקת כזאת של מפעל הייטק, שזה שאנשים באים... למה? אבל אתמול הם היו בזאפה ביחד! זה שאנשים באים לכפר גלים לעבוד, לא לעבודה, לא לכיף, לא יודע. לא יודע מה להגיד לך. יוחאי, מה אתה אומר, יוחאי? ככה לי זה נראה. אין דבר, אני ראיתי אותו פעם אחת, אני נפגשתי איתו בחור מאוד נחמד, הוא לא אשם, אשם המדיניות, והמדיניות של להעביר רק שחקנים חופשיים, ואתה תשלם בזול בסוף יצריך הסחורה הזו, לאשם שלא מביא מיש מקצוע, שיבוא... תלם שנה שעברה מיליון יורו על בלם, תראה איפה הוא. זה אולסון. זה לא עניין, אני לא... אלפס, מה עם אולסון? הוא עוד יגיע לפה, עוד יחזור לא מצאו לו קבוצה? עדיין לא מצאו לו קבוצה. ממה שאני מבין, יכול להיות שאני טועה, אבל ממה שאני מבין, כל הזרים ללא יוצא מן הכלל נוחתים פה ביום ראשון שני והצטרפו לאמונים. מה יהיה פה? כולם. אז מה יהיה פה? תראה, הוא צודק. תהיה חגיגה. רגע, אבל הם בפולין. מי? מתי מכבי נוסעים לפולין? פה. לא, מה, הם נוסעים לפולין הרי, למחנה אימונים. מה שאומר יוחאי, אני מסכים איתו. לא, בא לי, רע לי. יוחאי, הם באים אלה קבוצה לבוא. גדי, יוחאי אומר, ואני מסכים איתו, שמכבי חיפה מסתפקת בלהביא, וזה מה שאפיין אותה בשנים האחרונים, שחקנים ישראלים מהדרג השני. אז נכון, יבואו ויגידו, שחקן כמו עומר אצילי, לא שווה 600 אלף דולר או יורו לשנה, ואני מסכים זה. אבל אין מה לעשות, אם הוא מקבל, כנראה שזה משהו שווה, ואתה צריך לשלם לפעמים את המחירים שהשחקנים לא שווים, אבל אם אתה רוצה להתחרות עם מכבי באר שבע, אתה צריך לשלם שחקנים את המחירים שהם מקבלים במקום. אגב, שימון אבל, מתי מכבי חיפה יוצאת למחנה אימונים בפולין? באיזה יום? תראי ליולי. אה, יש עוד זמן, כן, זהו, אני חצי כל מה שזה השבוע הזה, אז זה בסדר, אז יש להם, יהיה להם מקום במטוס, הם יצטרכו מטוס שלם בשביל כל הקבוצה, עם כל הזרים. יכול להיות שהם ינחיתו שם גם זרים להיבחן ונבחנו את הדברים האלה, אבל תראו, במכבי חיפה מבינים שיש להם עוד זמן, והם לא רוצים למהר ולהחתים עוד פעם שחקנים וליפול איתם, אבל יחד עם זאת הם מבינים שככל שהזמן מתקרב, אז השחקנים היותר טובים כבר סוגרים בקבוצות, ועד שנשארים עם השחקנים שנשארו והם מחפשים קבוצה. אז מכבי חיפה מבינה שהיא צריכה כבר למצוא שחקנים, וגם מסעים ומתנים, גם כמו שהיא מנהלת עם פלורין קליין או שחקנים כאלה, מכבי חיפה שחקנים גם בורחים לה, בסופו של דבר, שחקנים שהיא רוצה, ולא מקבלים את השחקנים שהיא רוצה ממכבי חיפה, כבר סוגרים במקומות אחרים. מכבי חיפה באמת צריכה קצת אולי לעלות הילוך, ולהתקדם עם הנושא הזה של החתמת זרים. שמעון אל בדידות החוב וויינט, תודה רבה לך וערב טוב. תודה רבה לכם, ערב טוב. יוחאי שיקו, תישאר איתנו, אנחנו רוצים לקבץ דקה וחצי שפרסומות חוזרים, וגם לצרף כנראה, גם נשמע מה היה בדיוק במסיבת העיתונאים של מכבי תל אביב, ואני מקווה שיהיה איתנו כאן שי ארצי, ונתעדכן מה שקרה במסיבת העיתונאים של מכבי תל אביב, וגם נתעדכן בבאר שבע, איך הם מגיבים לכל מה שקורה בשוק, הרי הם רוצים לצרף, מביאים את קוואנקה, ושחררו היום גם מיד לאחר הפרסומות. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. מאדם מוטוס, סוכנות משנה טויוטה. עכשיו כל המבצעים, ההטבות והנחות במאדם מוטוס, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי עופר. 04-8-550-550. שמרנו לכם את המיקום הטוב ביותר, שמרנו לכם את איכות החיים הטובה ביותר, שמרנו לכם את הדירות הטובות ביותר. בקיצור, שמרנו לכם את הפרויקט הטוב ביותר. אשטרום בנאות פרס, עכשיו בהטבות מיוחדות לתושבי חיפה. לפרטים כוכבית 3470. דירה חדשה, מרפסת, אם אפשר בשכונה טובה, זה החלום. האמת, חלום טוב. עכשיו תחלמו בגדול ותתחילו לחיות בגדול. הכירו את פארק רקפות, פרויקט מגורי היוקרה החדש של חברת לאטי בגבעת הרקפות. עם
מרפסות, לובי, פארק ודירות גדולות הרבה יותר. תחלמו בגדול, תחיו בפארק רקפות. לפרטים כוכבית 30-33. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. טוב, אז אנחנו כאן חוזרים בשידור חי בפייסבוק, בדף הפייסבוק ספורט ברשת ובאתרנט ובאפליקציה של רדיו חיפה, באולפן עורך הדין שחר גריבר, סוכן השחקנים, אמרתי קודם עורך דין, וכמובן דרור מרשלקוביץ, האיש שבעבר היה דובר בית"ר ירושלים, ויותר היה דובר הפועל חיפה, ומבין את כל מה שקורה. איך נראה לך באמת המצב בהפועל חיפה? לא עייף קצת? עייף כבר כמה שנים עייף. לא, בקיץ כאילו לא שומעים, כאילו הם מנותקים, אתה יודע, כאילו הם יצאו לאיזה שנת שבתון והחזרו בתחילת הליגה. עוד רגע, הם החזירו את רן קדוש, אתה יודע, זה גם כן נראה סוג של דז'ה וו. כן, החתמה גדולה. תשמע, זה שוב, ההודים אין להם ציפיות. לא, לא קשור, אבל הם אמרו, הם מביאים שוער ברמה גבוהה, הם רצו להביא את הארו שהלך כנראה ל... לא, רן קדוש זה שוער שני אמור להיות, אני מבין. לא, לא, יהיה כנראה שוער ראשון. לא חושב, אני הבנתי ש... אם הוא שוער שני, זה בסדר גמור, למרות שיש להם מספיק שער... שוב, גם הפועל חיפה... במקום לבקוביץ' הוא הגיע שעזר. גם הפועל חיפה באופן סיסטמטי הורגת את השחקנים הצעירים שלהם. מקסים בטעות, באמת בטעות, יצא שהוא קיבל כמה דקות ואז גילינו אותו, אבל יש שם שחקנים כישרוניים מאוד. ומה איתו עכשיו בכלל? הוא בכלל זה? עובד קשה, מכין את עצמו, נקווה שיעשה חצי שנה טובה, ובינואר יעוף משם. ואיפה? מי שישלם הכי הרבה כסף ליואב כץ. מכבי חיפה עוד על הפרק? כולם על הפרק, אבל הוא, אתה יודע, שנה שעברה, בוא נהיה אמיתיים וכנים, שנה שעברה הוא עשה עונה בינונית, הוא יצטרך להיות הרבה יותר טוב השנה כדי לצאת, ואם הוא יצליח לעשות את זה, אז גם הוא ירוויח וגם הפועל חיפה. כן, כולם ציפו אחרי השנה הקודמת, לא האחרונה, שימשיך את הפריצה, את החצי עונה הפנטסטי שהוא נותן, אפילו פחות בסוף, וזה לא הייתה המשכיות, לא יודע למה, אם זה בגללו, בגלל הצוות המקצועי שהתחלף שם. אבל יש לך את יוחאי שיקו, מעניין את הפועל חיפה עכשיו. יוחאי, מי אתם רוצים? אולי אבל פלקוצ'נקו כן מעניין אותו. כן, אתה רוצה להתפלקוצ'נקו למכבי חיפה, יוחאי? למה לא שחקן מצוין, צעיר, כישרון, פוטנציאל, נו, אז... הנה, יש את הגב של האוהדים, יאללה, נו. אתה ישר פונה לאוהדים, אתה יודע, אתה מחווה לבטן הרכה. יוחאי, בוא נצרף פה כל הצוות כאן, בוא נצרף את ליאב נחמני, ישראל היום. אהלן ליאב, ערב טוב. אהלן חברים, ערב טוב. בישרנו כאן קודם עורך הדין שחר גרינברג שוואצק היה מועמד להפועל באר שבע, אבל בסופו של דבר בגלל שאייבינדר הגיע לבאר שבע, אז וואצק... ליאב נחמני הוא היחידי שידע את זה. נכון. אז ליאב... העלית טוב. העלית טוב, העליתי להנחתה. האמת שמגיע לו גם, כי ליאב נחמני, אם אני לא טועה, הוא התומך הגדול בבצק מאז שהוא הגיע לארץ. אז מגיע לו בהחלט את ה... אני עדיין חושב שהוא באמת אחד הזרים הכי טובים שנחתו כאן. יש כל מיני דברים שבמכבי חיפה השנה לא עבדו, ולשחקן עם אופי כמו שלו, זה קצת פחות איתי, כי הוא מקצוען, ויש שחקנים אחרים קצת... גם האוהדים, יוחאי, גם אתם איבדתם סבלנות כלפיו די מהר, בהתחלה פרגנתם, ואיבדתם סבלנות. לא איבדתי סבלנות כלפיו, הוא פשוט שיחק פצוע, ונתנו לו לשחק פצוע, ובקבוצה ששנה שעברה גם בוסקץ לא היה מצליח, זה לא קנה מידה של כלום לקבוצה הגרועה שהייתה שנה שעברה. יותר גרוע לא יכול להיות, ליאב נחמן יותר גרוע מה שהיה מכבי חיפה בעונה האחרונה לא יכול להיות, אז אני מניח שיש רק סיבות לתקווה, כי האוהדים קונים את המנויים באלפיהם. נכון, תראה, היום דיווחנו בבוקר בישראל היום שעסקת פקארט נפלה, סופית. למה? הוא לא יהיה במכבי חיפה. יודעים למה? אני הבנתי שגיא לוזון מצא איזשהו אופציה אחרת, איזושהי אופציה אחרת. מי? טובה יותר. מי? אני לא מכיר, אני עוד לא יודע את השם, אבל אני הבנתי שהוא התבית על איזשהו חלוץ, והוא מתכוון ללכת עליו בכל הכוח, וזו הסיבה שהוא ירד מפקארט, מה גם שהשחקן עצמו, אתם יודעים, יש לו לא מעט הצעות, והוא גם קצת משאת ההחלטה שלו. טוב, אז מכבי חיפה תמיד הפכה להיות בשנים האחרונות, אתה יודע, במיוחד בשנה האחרונה, לעדיפות משנית. וזה מרגיז. אני חושב שאם חלוץ כמו פקארט היה מגיע לפה, זו החתמה טובה, כי לא הרבה שחקנים עם רזומה כמו שלו, וליגות וקבוצות כמו שהוא שיחק, מגיעים לישראל, בטח לא בגיל 28, שהוא גיל טוב לחלוץ, גיל טוב לשחקן. בדרך כלל לליגות כמו שלנו מגיעים שחקנים עם רזומה כמו שלו רק בסוף הקריירה. דוגמה, אני חושב, הכי טובה זה הבלם שמכבי פתח תקווה החתימו, סיבוק, שהוא גם שחקן עם רזומה מאוד מרשים. גם צ'כי, כן. כן, גם צ'כי. אגב, אותו עיתונאי צ'כי שאני מדבר איתו לגבי פקארט, דיבר איתי לגבי סיבוק ואומר
הוא מאוד מאוד הופתע ששחקן עם רזומה ומאוד מוערך בצ'כיה כמו סיבוק מגיע למכבי פתח תקווה. תשמע, בתפקיד שלו יכול לשחק עוד שנתיים שלוש בשקט ורזומה יוצא מן הכלל וכמה יורים. העיתונאי הצ'כי חושב שהוא יכול לשחק בקבוצה גדולה בצ'כיה או בקבוצה גדולה באזור שם באירופה, והוא יכול היה להימנע מהגעה לישראל. לגבי פקארט, אתם מדברים על זה שהוא כבר יצא מצ'כיה והוא רוצה להרוויח הרבה כסף, אז לגיטימי שהוא יבוא לקבוצה גדולה בישראל כדי להרוויח את הסכומים שהוא רוצה וחושב שמגיעים לו. אבל לגבי סיבוק, הנה עובדה, אפשר להביא שחקנים טובים עם רזומה עשיר גם לקבוצות כמו מכבי. האוהדים עוקבים אחרי כל השמות, אתה מצליח, אתה מכיר את כל השמות האלה שחר גריבר? אני רואה שרשום שוואצק לא מביא מספרים עם עובדות קצת קשה להתווכח. זה מקס, כן, וולסון כותב, וייסבורג, סליחה, ורוב, מה זה? רוב כותב לנו, יש שמועות על שחקן מגן ימני של סאות'המפטון שבדרך למכבי חיפה. לא יודע אם זה שם נכון, אתה יודע, אני כבר לא יודע, מרוב שמות שכותבים, אתה יודע, אני כבר לא יודע מה נכון ומה לא נכון. גדי, אם הייתי כותב את כל השמות שאני שומע ומקבל וזורמים לטלפון במהלך היום, אני לא מגזים, אבל הייתי כותב סדר גודל של בין... למלא את כל הליגה אפשר היה. אבל אתה יודע, למרות הכל, גם דרור לא מתלהב, גם יוחאי שיקו לא מתלהבים מהשמות. יוחאי, אתם עדיין לא מתלהבים, אומר בסקנד בייס, אפילו יותר מזה, אפילו ברמה... זה לגבי השמות הישראלים. לא הבאנו אף שם שהוא... נדבר גם על הזר הבולגרי נניח שנחת. הזרים, אני אומר את האמת. למה צריך לנבחרת בולגריה? אי אפשר לדעת. חבר'ה, אני חושב שהמבחן האמיתי של מכבי חיפה הוא לא עכשיו, הוא במחזור העשירי. זה, ככה אני רואה את הדברים האלה, קשה לדעת מה יהיה, יכולים גם באותה מידה דרך אגב להביא שמות מפוצצים בהרבה מאוד כסף, וכולם יהיו... אני מצפה, האמת, מחזור העשרי יכול להיות מאוחר מדי, אני מצפה שיתחילו כבר בתחילת עונה, שיתגבשו במשחקי המבחן, בגביעת אוטו, בתחילת עונה, אתה יודע מה, לא מחזור ראשון, שני שלישי שכבר יראו טוב. אבל שוב, מה שאתה מדבר על ההתלהבות, לגבי הזרים, הרי אנחנו לא מביאים פה שמות שכל המדינה מכירה, כמו רונלדו, מסי או כוכבים. אז אי אפשר לדעת איך הזרים האלה יהיו. אנחנו שומעים שמות, שומעים קצת רקורד, רזומה, לא יודעים יותר מזה, צריך לחכות לליגה. לגבי הישראלים... אני הכרתי עוד הרבה לפני ש... אוקיי, אז אתה כן, כי אתה יודע, כמו... אתה איש כדורגל, אבל לא יודעים מי זה פקארט. זה חלוץ ששיחק באירופה בקבוצות טובות, שנה שבת... והפרסום הראשוני היה כאן בספורט ברשת לפני שבוע, נכון? נכון. כן, גם השם שלו לפני שלושה שבועות, אם אני לא טועה, עלה גם באפול באר שבע, משהו כזה. כן. הציעו להם אותו, ואפול באר שבע זה היה להם טיפה יקר. תכף נרחיב על אפול באר שבע, ליאב, קטן, מי כמוך מכיר את באר שבע. אז קודם כל, יוחאי שיקו, מנהל הפייסבוק, מכבי חיפה, קבוצת אוהדים הרשמית, תארי, תבוא למשחקים, אתה תקנה את המנוי בסופו של דבר, אתה תבוא, אני יודע את זה. זה לא משנה. מבחינתך, גם אם ישחק בהרכב משה יעקב, אתה תקנה מנוי. זהו, אני יודע, זה תבין. זה מעל הכל, זה מה לעשות. יוחאי יקירי, תודה וערב טוב. תודה, חבר. כל הכבוד, זה אהבה ללא תנאים. באמת אהבה ללא תנאים. זה צריך להיות, זה אוהדים. נכון, זה אוהדים. הם יכולים לבוא ולמחות ולא להסכים כל מה שקורה. שמע, אני חייב להגיד לך משהו, אני חיפאי, ואני יכול להגיד לך בפה מלא שההצגה הכי טובה בעיר, בשבת, זה מכבי חיפה בסמי עופר, לא יעזור, כלום, ולא משנה. אין פה, מה יש פה בעיר הזאת? מה יש לנו, אין לנו פה כלום. אז מה שאני אומר, זה לא משנה. אין לנו כלום פה. זה לא משנה מי יחתום, גם אם דרור יהיה בלם, ואני קשר אחורי, ואתה שוער, יבואו לראות. אם אני שוער, המצב יהיה גרוע. יבואו, יהיה יור בשערים. תשמע, כל הכבוד על אם ימשיך כמות האוהדים תקנה... שמע, זה מרשים, זה מרשים. כמו שעברה, כמו שנה שעברה, זה יהיה פנטסטי. אז ליאב, מה קורה בפול באר שבע? כי אנחנו מיד מצרפים פה, ליאב נחמן ישראל, מצרפים את עמיתך בישראל היום, שי ארצי, אהלן שי, ערב טוב. ערב טוב, חברים. אז ליאב נחמני, עורך הדין שחר גרינברג פה, דרומה של קוביץ, מה היה במסיבת העיתונאים של מכבי תל אביב? משהו דרמטי, מעניין? אני אלך על מה שאתם מחפשים. כן. מכבי תל אביב לא תשתגע ולא תשלם את המחירים המשוגעים שיש בשוק הישראלי, ואני מתכוון על אלי רנטה. זה מסר אחד די ברור שיצא פה במסיבת העיתונאים של ג'ורדי קרויף. למה? כי היא לא משתגעת או כי היא השתגעה כבר בשביל מה כזה סכום עתה כעבור עומר אצילי? רגע, מה אמרו בדיוק? ג'ורדי קרויף אמר שהוא לא ישלם את המחירים המטורפים שיש בשוק על שחקנים מסוימים כשהוא נשאל לגבי אלירן עטר, והוא גם הסביר ש... הבנתי, כלומר מתנהל מסע ומתן. לא, די ברור. אתה כן חושב שמתנהל מסע ומתן? אם זה מה שג'ורדי אמר, מתנהל מסע ומתן. ליאב נחמני, מה אתה אומר? מצד של מכבי חיפה? אני מסכים איתכם
מאיזו קנה, אם יש מסע ומתן? הנה, שחר גרימברג אומר, אם ג'ורדי אמר את זה, אז יש מסע ומתן. אני לא יודע מה שחר אומר. אני מהבדיקה שעשיתי הבוקר, אני חייב להגיד הבוקר, לא הייתה שום הצעה רשמית במכבי תל אביב. אני מצטרף לדברים של יאב, ממה שאני יודע עוד לפני הדברים של ג'ורדי כאן במסיבת עיתונאים, הנטייה של מכבי תל אביב היא ללכת על שחקן זר במקום טל בן חיים, כבר דיברנו על זה גם שבוע שעבר. כי בסכומים האלה אולי שווה להם באמת להביא שחקן, אתה יודע, לא ללכת על אלירן עטר. שמע, זה סכומים הרי מטורפים. כאן ליסן קנס חיבר פה, אתמול חישב פה, מדובר כאן כמעט בעלות של 4 מיליון יורו לשנתיים. מכבי תל אביב הביאה את סקריונה, בעלויות מטורפות, וראית מה קרה. אז אי אפשר לדעת, אני לא יודע, מדובר בשחקן ישראלי, שהאוהדים במכבי תל אביב אוהבים אותו, שהוא אוהב את מכבי תל אביב, הוא היה שם, יש איזה חיבור מסוים בינו לבין ג'ורדי. אני מעריך שג'ורדי לוקח את הכל בחשבון. בסופו של יום, אתה יודע, הם יקבלו את ההחלטות שלהם, אבל אני בכדורגל בדרך כלל, שאומרים לך, לא נשלם, זה גבוה, זה אומר ש... שיש משהו. שיש משהו, בדיוק. שי ארצי, אז אתה אומר שלא ידעו לך... אבל שוב, זה אימור שלי מניחוש. אני לא פוסל, אתם יודעים, בדיוק כמו ששחר אומר, יש הרבה גורמים שרוצים את אלירן עטר במכבי תל אביב. כלומר, דיברנו על זה לא פעם ולא פעמיים. אני לא פוסל שבסיטואציה מסוימת זה יכול לקרות. כרגע, הנטייה היא ללכת על זר, כרגע מיץ' גולדהר לא מתכוון לשלם את המחירים האלה, זה אני יכול להגיד לכם מידיעה עוד לפני הדברים שג'ורדי אמר כאן, להגיד לכם עכשיו סיכויים ודברים כאלה, אני לא אכנס ל... תגיד לי שאלה, במסיבת עיתונאים ג'ורדי אמר שהגיע, שעוד יותר מדי זמן היה מנהל ספורטיבי והגיע הזמן שהוא יחזור להיות מאמן? קודם כל, מה זה הגיע הזמן לחזור שהוא... הוא לא היה מאמן, הוא היה רק... לא היה מאמן, זה לא ציטוט. לא, שהגיע הזמן שיאמן. זה נאמר, אבל זה לא ציטוט מדויק. הוא דיבר על זה שהוא היה במכבי תל אביב 5 שנים כמנהל מקצועי, והוא בעצמו לא ציפה שהוא יהיה כזאת תקופה ארוכה כמנהל מקצועי במכבי תל אביב. הוא דיבר על זה ש... ג'ורדי פעם שימש כמאמן. רגע, אומרים לי רגע, שנייה, רגע, רק רגליה ושארתי, שנייה, חסות, אומרים לי רגע, שחרר אותה חסות, חסות ממש כמה שניות, כן. התוכנית בחסות רכב קליל. מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. כן, אנחנו עוזרים אליכם. כן, שי ארצי הזה וליאב נחמני, אנחנו איתכם. אני עונה לשחר, קודם כל ג'ורדי קרויף ימן העונה במשך חודשיים. בהצלחה רבה יש לציין. נכון. היה גם בשנה שעברה, אם אני טועה, איזה משחק אחד או שניים שהוא ימן, או בשנה שעברה או לפני, לא, לפני שתי עונות. אבל לפני שהוא הגיע למכבי תל אביב, הוא תמיד שימש כספורט דירקטור, לא הבנתי, אוקיי. אבל בוא נעבור לקרב הגדול, שאוהדי מכבי חיפה ומכבי תל אביב רוצים לדעת. ליאב נחמני, אתה הרי מכיר את משפחת בוזגלו היטב, עברת איתם את הכברת דרך בבאר שבע. מאור בוזגלו בסוף יעדיף את מכבי חיפה או את מכבי תל אביב, ומיד נשמע את שי ארצי. מה אתה אומר ליאב נחמני? קוראים שמכבי תל אביב חזק בתמונה של מאור בוזגלו, פתאום חזרו משום מקום לקרב עליו. קודם אני אתקן אותך, עשיתי איתם כברת דרך עוד מיתו שחקן נוער במכבי חיפה. תיקנתי, התנצלתי. אז אבל כרגע זה רחוק ממכבי חיפה. רחוק ברמת הסכומים שדובר עליהם. אמרתי לך עכשיו, זה עניין של כסף, נו. זה רחוק מאוד, רחוק מאוד ממה שמכבי חיפה מוכן. כועדי מכבי חיפה, אומרים שאומרים עליהם מכבי חיפה טעס למחירת המנויים לרגע האחרון שישלפו את מאור בוזגלו. כדי לעבור, להגיע לרף המסופר. למה אתם כל כך בטוחים שמאור בוזגלו הביא מנויים? אני לא יודע מה יהיה עוד חודש, אני יודע מה יש עכשיו. אני לא רואה שום קשר דרך אגב. אני לא עושה, אתה רואה את זה? האוהדים רוצים שמות. שי ארצי, מה אתה אומר מהנקודת מצב, מהנקודת מבט של מכבי תל אביב, איפה זה עומד, אם זה בכלל עומד על הפרק? כרגע זה לא עומד. תראה את האבסורד. שמכבי חיפה, אתה אומר, מחפשים שמות, שחקן שיביא את המנויים, שחקן שעם כל הכבוד, בשנה שעברה לא היה שחקן הרכב בהפועל באר שבע בכלל. אל תשכח את זה. מי לא היה שחקן הרכב? מאור בוזגלו. לא באופן קבוע, אבל היה שחקן הרכב. היה כוכב בליגה האירופית. היה שחקן. מה? זה ממש לא נכון מה שאתה... היה מליקסון, היה וואקמה, ושיחק בחלוצים בין שר וזה. מליקסון היה פצוע 3 חודשים. כשמליקסון חזר, אז מליקסון היה... לא, אבל בוזגלו בעצמו היה פצוע בכתף כמעט חודשיים. בתקופה... נחמני, אני זוכר כי עקבתי גם קצת. בתקופה ששניהם היו קשירים, לקראת סוף העונה, היה תקופה ששניהם היו קשירים, המאמן ברק בחר העדיף את מליקסון, זה הכל. פשוט מאוד. זה לא נכון.
הייתה רוטציה גם מליקסון, זה לא נכון, הייתה רוטציה בהרכב של הפועל באר שבע, גם בין מליקסון, גם בין בוזגלו, וברוב המשחקים הם שיחקו יחד עם חלוץ שפיץ בודד. במשחקים נגד קבוצות חלשות, אז שמו את יחד וגם את וואקמה, אבל ששיחקו נגד קבוצות יותר משמעותיות, אז הוא העדיף את מליקסון. זה לא סוד. גם אבא בוזגלו אומר שהוא העדיף את מליקסון, כל הזמן הוא אומר שהוא מעדיף את מליקסון. אני רואה שהאוהדים של באר שבע, של באר שבע, כן. בוזגלו שווה 22,000 מנויים, כותבים. זה עוד המכבי חיפה, אלא מדלסי כותב 8,000 מנויים. יכול להיות, אבל שבוזגלו, אם הוא היה כשיר ובכושר, יכול להיות מאוד שכן. אבל אולי מגיע כאן ומשתפר, הוא אבא דרך טורקיה בכלל. זה גם משהו אחר. אבל כולנו אומרים שבוזגלו רק באמצע עונה יתחיל לשחק, יחזור לכושר רק באמצע עונה. אני אגיד לך למה אני אמרתי את זה. אני לא חושב שיש היום שחקן ישראלי בקנה מידה כזה, שאם הוא חותם בקבוצה כזאת או אחרת, הוא מביא איתו גל מנויים. בוא, זה לא איך אתה מתם פה את דרוגבה. אתה מבין? לא הבאנו כאן איזה מישהו, או רונלדיניו, אתה אומר אני רוצה לבוא לראות כדורגל. גם לא מלמיליאן, אוחנה, ברקוביץ', אתר וכל אלה, גם לא אפילו. יפה, אז לכן אתה יודע, לזרוק סתם, אם בוזגלו יחתום, יקנו 20,000 מנויים, לא, לא. אתה יודע, יוסי מלכה כותב לנו, אם מכבי תל אביב מכרו את רייכרד במיליון יורו, אז אתר שווה 4 מיליון יורו. זה גם נכון, זה גם, אם זו אפרופו... מה שי אצילי? שי אצילי, אני אומר שי ארצי. איך עשיתי שי אצילי, שי ארצי, מה אתה אומר? מה? 4 מיליון יורו, אומרים, אם מכרו את רייכרד... נו, עסקת בן רייכרד, אתם... זו עסקה הזויה שכבר כולם... כן, לגמרי. זה לא קנה מידה לכלום. אמיר קבירי בזמנו רצה להראות למכבי שהוא יכול לקנות, אנחנו כולם יודעים איך העידן של... איך קבירי גמר ואיך רייכרד גמר. כן. טוב, ליאב. הוא קרת עכשיו בבלגיה, הוא בזול דבר חם, אבל... אבל לא לשכוח שהוא ירד ליגה מפולד. ליאב, מה עוד קורה בבאר שבע? הם משחררים? ביום שישי אמור לנחות בישראל איסה קווינקה. החתמה מעניינת מאוד. שמכבי חיפה התעניינה בו, ואחר כך אמרו שירדו ממנו, כן. כן, אבל ביום שישי הוא אמור לנחות בישראל כדי לעבור בדיקות רפואיות. בכל מקרה הוא לא יצטרף להפועל באר שבע במהלך המחנה שלהם בפולין. יש, הבנתי עוד כמה דברים קטנים שצריך לסגור, ואם הם יסגרו והוא יעבור כמובן את הבדיקות, אז הוא יחתום בהפועל באר שבע לשלוש שנים, תמורת 500,000 יורו לעונה, בחוזה מדורג. זאת אומרת, יהיה לו גם איזשהו שדרוג מדי עונה. בהחלט עסקה מאוד מאוד גדולה מבחינת הפועל באר שבע, הוא צפוי להיות הרכש היקר של הקבוצה בכל הזמנים. אם וכאשר העסקה הזו יוצאת לפועל. איזו עסקה הזו, זה שמע, זה סכומים... ואני אומר לך משהו, לגבי ניהול מסע ומתן של אלונה ברקת בעסקה הזו, מאוד דומה לעסקאות קודמות. אלונה, כשהיא רוצה שחקן, הם עושים פרס על השחקן והסוכן שלו או על הקבוצה במקרה אחר, וזה פשוט מדהים לראות. היא יודעת ללחוץ את הקבוצה ואת השחקן עם הצעה גבוהה, ובסופו של דבר היא גם מצליחה לסגור את הדברים מהר. המסע ומתן עם קווינקה, לפי מה שאני מבין, ערך שעות בודדות. כל הכבוד לאלונה, באמת היא הוכיחה גם בעבר שהיא רוצה משהו, אז היא משיגה אותו. טלפון, פרס, המאמן כמובן עושה טלפון לשחקן להגיד מה הוא בונה עליו, איך הוא רוצה שהוא ישחק אצלו וכולי, מסביר את שיטת המשחק, את הפילוסופיה והכל, נותן לשחקן להבין שהוא הולך להיות בורג משמעותי, ואלונה מאחורי הקלעים כמובן עושה את הכל מבחינת שכר, חוזה וכולי, ובסופו של דבר אסי רחמים ככה תובע את זה, רוקם את זה ככה, אתה יודע, עם חוזים, עם עורך הדין של הקבוצה, ובסופו של דבר העסקאות האלה יוצאות לפועל מהר מאוד. צריך להצדיע לה. בכלל, אני חושב שכל השדרה לא נתכחש לזה, שיותר קשה להביא שחקנים מהארץ וגם מחול לבאר שבע מאשר למכבי תל אביב ומכבי חיפה. שחקנים שבאים מחול, רוצים פה גם ליהנות קצת מהחיים, ים. השאלה הראשונה שפקר שאל, השאלה הראשונה, הוא אמר, הוא רצה לבוא לפה עם ים, כן. אז בבאר שבע, כמו שאנחנו יודעים, אין כזה ים גדול, ובחיפה יש חוף ענק גם בתל אביב, וזהו, וזה קשה לבאר שבע, וכל הכבוד על אחת כמה וכמה לאלון נשים מצליחה להביא שם שחקנים כאלה. ליאב נחמן, אתה ישבת במסעים ומתנים. בדרך כלל מה קורה שקבוצות מציעות לשחקן סכום נמוך והוא דורש סכום גבוה ואז מתחילים לגשר. נכון? אני לא טועה. כן, מתחיל סוג של פינק. אלונה בא, שמה צ'ק שמן. ונגמר הסיפור. יש לך כך וכך, תחתום או לא תחתום, תחליט עכשיו. אני חייב להגיד לך, אני חושב שאלונה... אתה יודע, היא לא שנתיים בכדורגל, ואיך שהיא הגיעה לקחה אליפויות, היא גם עברה כל מיני דברים ומכשולים והתגברה עליהם, ואני חושב שהיא למדה, ואני חושב שאלונה השתפרה פלאים, לא אלונה עצמה, אלא כל המערך הניהולי של הפועל באר שבע, ויחד עם ברק דרך אגב, שהוא מתערב שם ועושה דברים, והוא מבין גם איפה הוא צריך להתערב ואיפה לא, ובמה להיכנס, ואני חושב שהפועל באר שבע היום היא באמת
דוגמה מצוינת לקבוצה שגם מבחינת ניהול מנוהלת ברמה הגבוהה ביותר. ליאב נחמן, ישראל היום, תודה רבה לך וערב טוב. ביי חברים. שיירתי סיכום, מה קורה בבית ירושלים לטובת אוהדי בית ירושלים שמצטרפים אלינו עכשיו? עכשיו זה מעניין. יש אחד באולפן שיושב ומתעניין, כן, פחות אחד, כן. עוד מעט ערוך את האימון המסכם לקראת המשחק מול ושש. הבשורה אולי הכי חיובית מבחינת הסגל. אתה מתרחק, בדיוק כשדברים על ביתר, נו בכך, אז תתקרב. בניון יהיה בהרכב? יוסי בניון לא צפוי לפתוח בהרכב, הוא אמור להיות בסגל. ורד. החלים מפציעה, אתמול תורגל בהרכב. זה בהחלט בשורות מעודדות מבחינת ביתר ירושלים. מי עומד בלמים? קלטינס ככל הנראה, יחד עם דן מורי. קונטה בצד ימין ואייסטר בשמאל. חבל זה לפחות על פי התרגול לשמאל. שי ארצי, ישראל היום על מכבי תל אביב וביתר ירושלים. תודה רבה לך וערב טוב. ביי, ערב טוב חבר. מקבץ קצר של פרסומות, דקה וחצי, ואנחנו נחזור כאן ונעסוק כמובן במה שקורה במכבי חיפה. נרחיב על מכבי חיפה, נחזור להרחיב בנושא מכבי חיפה, שאני מבין האוהדים, בניגוד למה שחשבתי, לא מתלהבים מהרכש. הייתי בטוח שהם מתלהבים. שמעתי פה את יוחאי שיקו. לא היה כזה רכש, חכה, בוא, יכול להיות שמכבי עוד הציצו. חשבתי שתהיה איזה שהתלהבו. תן להם את הצ'אנס, חכה. אין. חכה. דקה וחצי. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. דירה חדשה, מרפסת, אם אפשר בשכונה טובה, זה החלום. האמת, חלום טוב. עכשיו, תחלמו בגדול ותתחילו לחיות בגדול. הכירו את פארק רקפות. פרויקט מגורי היוקרה החדש של חברת לטי בגבעת הרקפות. עם מרפסות, לובי, פארק ודירות גדולות הרבה יותר. תחלמו בגדול, תחיו בפארק רקפות. לפרטים כוכבית 3033. שמרנו לכם את המיקום הטוב ביותר. שמרנו לכם את איכות החיים הטובה ביותר. שמרנו לכם את הדירות הטובות ביותר. בקיצור, שמרנו לכם את הפרויקט הטוב ביותר. אשטרום בנאות פרס. עכשיו בהטבות מיוחדות לתושבי חיפה. לפרטים כוכבית 3470. עומד לקנות טויוטה יד שנייה? כנס למטה מוטור, סוכנות משנה טויוטה, ותהנה מטויוטה כמו חדשה. טויוטה סלקט וטריידין, כי אתה זכאי לשירות הטוב ביותר. כי אתה מצטרף למשפחה אחת שיש בה את כל היתרונות. מטה מוטור, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי אופר, 04-8-550-550. באולפן גדי נס. כן, ואנחנו חוזרים כאן בספורט ברשת, בשידור חי בפייסבוק, לבדף הפייסבוק ספורט ברשת, ובאתר אין תובה פליקדה של רדיו חיפה, באולפן דרומה של קוביץ' וסוכן השחקנים עורך הדין שחר גרינברג, ואנחנו כמובן דרומה של קוביץ', תודה, עוסקים, ואתה קונה את התשובות לגבי אתר שמר על למעשה ג'ורדי קרויף, אנחנו לא נשתגע עם הסכומים האלה, כשמכבי כבר השתגעו לא מעט עם סכומים. תשמע, זה חלק מהמלחמה הפסיכולוגית, חלק מהמסע ומתן. אבל אתה נשאר כאן, וזהו, נקודה. לא, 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 לא. יכול להיות שכן בסופו של דבר, אבל אני בכלל לא בטוח שהוא לא רוצה אותו, ג'ורדי קרויף, כמו שהוא אומר. מה זה לא נשתגע עם הסכומים? איך אתה יכול להגיד זה אחרי שהוצאת כזה סכום על הציני? אז אומר, יותר, אני לא רוצה להשתגע. שיש לו פחות קבלות מאשר לילי רנטר, וזה ברור. דרור צודק. דרור צודק. לדעתי, חכו. יש עוד זמן, חבר'ה, חלון פתוח עוד חודשיים וחצי. יש עוד הרבה זמן, השאלה עד כמה כל כך הרבה זמן נחכה פה. לראות מה קורה סופית, מה גם אתה רוצה לדעת, אני נשאר כאן סופית מוחלט וזהו. לא חושב שזה מעניין אותי. אף פעם עוד לא שמענו גם, או ששמעו ואני לא טועה, ממכבי חיפה. תכף הבאת לנו שיהיה פייגר, הוא שמר שאתה גמר במכבי חיפה, הוא אמר לנו את זה שבוע שעבר, מתעצבן לנו בשידור. לא שמעתי עוד אף הצהרה, אתה כן תהיה, אולי אתם יותר שומעים וקשובים לכל התוכניות, לא מיינקלה שחר, לא מגל אוזון, שוואי מה לירן אתר נשאר במכבי חיפה, לא יעזור שום דבר, הוא שחקן. אתמול דודו בזק דובר מכבי חיפה אמר כאן, בוא בוא נניח את העונה, אתר יהיה אצלכם באולפן. אוקיי, בוא נניח שאתר יהיה פה באולפן. כן. נו, ומה, ואחרי שבוע יקבל הצעה מכבי תל אביב ילך. מה, עזוב, זה כדורגל. ודאי, יש לנו כל כך הרבה, אבל הנה לא יצא לפה על העסקה, ועודי מכבי חיפה רוצים שמות מפוצצים, דרור, שמות חזקים. אין בנמצא. היום אי אפשר להביא אותם לישראל. לא יבואו לפה. יש כסף במדינות הרבה יותר אטרקטיביות מישראל. למה שאתה מייצג. אני אתן לך דוגמה. כן. על ביתר ירושלים.
אני הצעתי חלוץ לביתר ירושלים, שבאמת גם אלי טביב, גם שרון, כולם התלהבו ממנו, וביתר ירושלים הוציאו הצעה רשמית לשחקן. השחקן מרוויח, לתת לכם את ה... באמת להכניס אתכם ככה לנבחי המסע ומתן, כן. השחקן מרוויח בפולין שכר של בערך פלוס מילוס באזור ה-8,000 יורו לחודש, שזה שכר סביר, כן, סביר מאוד יחסית לפולין, והייתה לו הצעה ב-110, הוא נתן עונה טובה, נתן לו הצעה ב-110, אלי טביב הציע לו שכר פי 2, הוא לא הגיע, הוא לא בא לפה. למה? אמר שזה, עם כל הכבוד לישראל, אני יוצא מהרדאר האירופאי, אני מעדיף שער שם, עוד שנה טובה בפולין, אני בגרמניה. יש שיקולים שאנחנו לפעמים, אתה יודע, אני מאוד רציתי שהוא יבוא, כי יש לי גם אינטרס. אין, אתה לא יכול לעבור את זה. שיהיה פנגלבוים, ערב טוב. ערב טוב לכולם. אתה רוצה להתנצל? למה? להתנצל? אמרת לשיהיה להתנצל, לא מכיר את המושג הזה בכלל. מי שהתווכח איתי אז... לא, אמרת אלירן עטר גמר במכבי חיפה, תקשיבו טוב מה שאני אומר! הוא לא יכול לתת יותר במכבי חיפה. אולי הוא התכוון שהוא גמר את הסוס, לא בטוח שהוא גמר לשחק. לא, גמר, ברור, מכבי חיפה... הוא גמר לשחק, מה פתאום? מה פתאום שחק? הוא אמר שהוא לא יכול לשחק, גמר מכבי חיפה, והנה עכשיו, טעית, תודה, טעית, שיהיה. שנתיים וחצי, למה טעיתי? הנה הוא פה! מה זה הוא פה? הנה הוא! אם ג'ורדי קרויף... הוא אמר היום שהוא לא הולך להשתגע, ג'ורדי. אם ג'ורדי קרויף יוציא חצי מילה לסוכן שלו, אבי נמני, אני מבטיח לך תוך שנייה, אתר לא יהיה בחיפה. שיהיה צודק. אבל הוא לא מציע... אתה חושב שיאנקל יעשה מלחמה? אבל אין, אבל הוא לא רוצה... הוא לא יעשה מלחמה, אבל הוא כנראה גם לא רוצה לתת פרייר גדול בעניין הזה. פרייר הוא לא רוצה לצאת, ברור. הוא ינסה... לא לדבר בכלל, ינקלה לא ידבר, יחכה בפינה אבל לא ידבר, וייתן לאחרים לדבר, איך שאומרים. שירצו אותו, אתה יודע, אחד שרוצה צריך לשלם. נכון, לכל אחד יש מחיר, ואם מכבי תל אביב ישלמו מחיר שיאנקל יחשוב שזה המחיר מוצדק מבחינתו כדי לשחרר את אלי רנטר, אז אלי רנטר ישוחרר. זה דרך אגב תקף לגבי כל שחקן. אז מכבי יקחו גם את אלי רנטר וגם את מאור בוזגלו, מה יקחו, שוב לקחו את כל מה שיש? זה אני כבר לא יודע. כלומר שיש שם מכבי תל אביב פייט למכבי חיפה על מאור בוזגלו, פייט פייט. לא, אם אלי רנטר אני מניח ילך למכבי תל אביב, אז מאור בוזגלו יבוא למכבי חיפה, ככה אני מניח. יבוא למכבי. כן, כן, אם אלירן עטר ילך למכבי תל אביב, אז בוזגלו כבר הגיע למכבי. איך אתה רואה את הדברים האלה שיהיה? תראה, אני יודע שאם ברגע שג'ורדי הפך להיות מאמן, לא מנהל מקצועי, הוא יהפוך את האדמה, את החיים, תזכרו מה אני אומר לכם כמאמן, את החיים ואת האדמה להביא כמה שיותר שחקנים, מי שבא ליד מבחינת שחקנים ברמה, בכדי שהוא כמאמן לא יחשל. הוא הרגיש שזה הזמן שלו, במסיבת העיתונאים הוא אמר, נכון, שחר, ראינו פה את זה, הוא אמר שזה, איך הוא אמר את זה? זה קצת מצחיק. הוא אמר שזה הזמן שלו. הגיע הזמן אחרי 5 שנים, כאילו הוא החליט, אתה מבין? יפה, רגע, רגע, עכשיו תבינו דבר אחד איזה, את ההבדלים. ברגע שמאמן נכשל, אז ג'ורדי, אתה יודע, כאילו הוא לא עבד על המגרש, הוא לא עשה את הדברים, הוא לא החליט את השחקנים, הוא לא עשה את ההרכבים. היום, כשהוא הופך להיות מאמן, הרי הוא האיש החזק, אבל ברגע שהוא מאמן היום, הכל על הראש שלו. זאת אומרת, אם אני במקומו חותם, אני מביא את מי שבא, לא משנה סכומים של כסף. כי הוא יודע, הצעד הבא אחרי מאמן זה בבית. אין צעד אחר. את גולדהר להוצאות לא מעניין בכלל. ואחד הסיבות שהוא שחרר את טל בן חיים ולא נתן לו את הסכומים שלו, בגלל שהוא יוכל, גם עם הכסף הזה הגדול, להביא עוד כמה שחקנים ברמה שהוא לא יחשל. הוא לא רוצה להיחשל השמה. ג'ורדי זה גם, אתה יודע, אני לא מזלזל, והרקורד שלו מוכח, והוא עשה דברים יפים וחשובים במכבי תל אביב, בכדורגל הישראלי בכלל, אבל הוא גם, אפשר להגיד, רגע, כן, אבל הוא גם מתהפך לא קטן, אפשר להגיד על ג'ורדי. גם כן יכול לפתוח סקייה. לא, כן, בהחלט, אתה יודע, כשהוא היה מנהל מקצועי, הוא אמר, לא מעניין אותי לאמן, עכשיו כשהוא נאלץ להיות מאמן, הוא אומר, כבר הגיע הזמן שאני אמן, הוא מתאים את עצמו למציאות. אבל הוא כבר ככה בשנים פה, זה כבר המנטליות הישראלי. יש לו את זה. שיהיה, מאור בוזגלו, אילו אתה היית במקום יעקב בוזגלו, ששומר פתאום על שתיקה היום, בדרך כלל אין איתו בעיה, גם סיכמנו שיום עולה, אבל הוא פתאום כרגע שומר על שתיקה, זה אומר יכול להיות שמשהו מתבשל כאן? איפה, בחיפה? לא, דווקא עם מכבי תל אביב ולא עם מכבי חיפה. לצערנו, פה בחיפה. לגבי בוזגלו, אם אני השחקן, ושמים לי את שתי הקבוצות האלה, למי אני רוצה ללכת, אני הופך עולם,
להיות במכבי תל אביב העונה, אחרי הכישלון שלה בעונה שעברה, שלא היה לה שום הישג. דווקא מכבי תל אביב? גם מכבי חיפה לא היה לה הישג גדול. לא רק שנה שעברה, כבר הרבה שנים. מכבי חיפה היא תהיה תעלומה. אם תשאל היום כל בעל מקצוע, יגיד לך, אני לא יודע מה יהיה איתם. החליפו חצי סגל עכשיו, מחליפים. אף אחד לא יכול להגיד, היא תתמודד אפילו, עזוב אליפות, תתמודד. היא תעלומה, מכבי חיפה תעלומה. גם היום אנחנו לא יודעים מי יהיה, מה יהיה, איך גיא לוזון יהיה בפנים. כל הדברים האלה, תשמע, זה תעלומה. תשמע, גיא לוזון עכשיו, יש עליו אחריות עצומה, כל הקבוצה, זאת אומרת, למעשה, הוא לא יוכל למעשה להתחבק כביכול מאחורי מנהל מקצועי, אין, זה הוא. ברור, ברור. בגלל זה אמרתי, הכל תעלומה, גם גיא וגם המועדון הזה. רגע, אז השנה עוד פעם נראה קרב ראש בראש הפועל באר שבע מכבי תל אביב שיהיה? לא נראה ראש בראש. קודם כל, אני צריך לראות מי באמת יגיע למכבי תל אביב בסופו של דבר. מפני שבאר שבע היום, היום במצב של היום, לפני שאנחנו שומעים את השמות של מכבי תל אביב, היום באר שבע זה עם 9-10 נקודות פער מינימום ממכבי תל אביב היום. אין בכלל מה להגיד מתמודדת. אבל השאלה באמת... אז מה, אם אלירן עטר בא למכבי תל אביב זה משנה את התמונה? זה מה שישנה את התמונה? זה לא מה שמשנה. אם בוזג לא יהיה בריא ויבוא גם כן, ואם הוא יביא עוד לפחות עוד 3 ברמה, הם יוכלו להתמודד, זה הכל. מה אתה אומר שחר גרינברג? אני חושב שהוא צודק. אני חושב שבאר שבע היא מעל כולם. באר שבע קבוצה מוכנה, לא צריך לעבוד יותר מדי. שימו לב, גם לא היו הרבה שינויים בקיץ. החתמה פה, החתמה שם. יש, כן, שיהיה גם אומר, בדיוק, נכון, נכון. קבוצה מוכנה עם חיזוקים גם, להפך, עם קצת חיזוקים. ומכבי חיפה אבל החליפה עכשיו, מביאה למעשה, תגיע בסופו של דבר ל8-9 שחקנים. שנה באת לי, רבת איתי, גדי, גם אתה רבת איתי ששחקתי בצק, שמצק. הלו, הלו, הסוכן שלו פה, הסוכן שלו. זה בסדר גמור. מה זה משנה מי סוכן שלו? מקצועי או שהפרצות אני לקק? תשמע טוב, תשמע טוב, אני אמרתי לך גם על הבלם אולסון, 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 על בצק, על כל, זה לא ערך מוסף, זה לא המספר הנוסף. תראה, כל זר שאתה מביא, בונה, הבאתי את מגמדוב, זה אחד ל-20 שנה הבלם הכי טוב בארץ, את בוקולי הבאתי לאחי נצרת. זה שחקנים עם ערך מוסף, זה לא המונדלוף, זה לא עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. אי אפשר להביא שחקנים כאלה יותר, נגמר. שיפה אגב, מועדי מכבי חיפה יאשת אותם עכשיו, הם מבינים שזה, אבל אומרים שאני חייב לבוא למקבץ הפיר... אתה רוצה שנשקר אותם? לא, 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 אני אוהב את האותנטיות שלך. רגע, אני רוצה לראות את ה-30,000 שנהנים מכדורגל. אני רוצה לנסוע עד חיפה מתל אביב, תשמע טוב, כן. בשביל באמת לראות הצגה של מכבי חיפה. רוצים להרוג אותי פה, אומרים לי כאן מקבץ אחרון של הפרסומות דקה וחצי, אז שיהיה פנגרמם, תודה רבה לך וערב טוב. ערב טוב לכם. להשתמע. ערב טוב, שיהיה. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. לקוחות כללית, כדאי לכם לשמוע. מחקרים רפואיים מוכיחים כי הדיקור הסיני יעיל מאוד בטיפול בכאבים כרוניים. לקוחות כללית זכאים לטיפול היכרות ב-60 שקלים בלבד. חייגו כוכבית 2829. מה הבעיה? יש כללית רפואה משלימה. דירה חדשה, מרפסת, אם אפשר בשכונה טובה, זה החלום. האמת, חלום טוב. עכשיו, תחלמו בגדול ותתחילו לחיות בגדול. הכירו את פארק רקפות. פרויקט מגורי היוקרה החדש של חברת לטי בגבעת הרקפות. עם מרפסות, לובי, פארק ודירות גדולות הרבה יותר. תחלמו בגדול, תחיו בפארק רקפות. לפרטים כוכבית 3033. מתם מוטוס, סוכנות משנה טויוטה. כשיש לך טויוטה, אתה והמכונית זכאים לשירות הטוב ביותר, כי אתם חלק ממשפחה אחת גדולה שיש בה את כל היתרונות. מתה מוטור, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי אופר, 04-8-550-550. מתה מוטור, סוכנות משנה טויוטה. ספורט ברשת, באולפן גדי נס.
טוב, אז אנחנו למעשה מסכמים עכשיו כמה את התוכנית שלנו. בסיכומו של דבר, וצק אמור ללכת להפועל באר שבע, אייבנדר בסוף הקדים אותו והלך לבאר שבע למגינת ליבו של עורך הדין שחר גרינברג, שמצהיר וצק חוזר למכבי חיפה, אין להם ברירה, יצטרכו לקבל אותו. כן, יש חוזה. כמה זמן אתה חוזה? עד סוף העונה. כמה כסף? אתה לא מוכן להגיד? אבל זה החוזה הפשוט ביותר, יש להם חוזים יותר ארוכים. שלוש שנים עם אולפסון. ועזמי, ווליינטה יש עוד שנה. יש. דרור, מה אתה אומר לסיכום? לסיכום שוב, כמו בכל שנה, עודי מכבי חיפה לא נשאר להם, אלא להיות אופטימיים. ורוצו לקנות מנויים, למה לא? מנויים בלי שום קשר, ולך תדע, אולי תיפול עונה טובה. הסמל אולי בכל זאת עושה משהו, סמל עושה משהו, אם לא לשחקנים, לאוהדים. הסמל, האצטדיון, התנאים, הכל מסביב, אירופה, ונקבל שם. וגם כמו ששחר אמר, סמי עופר, עדיין זה הבילוי הכי טוב בעיר. זה ההצגה הכי טובה בעיר, לא יעזור כלום. כיף, כיף. ואנחנו מסיימים. תודה רבה לך, עורך הדין שחר גרינברג. תודה רבה לך, דרור מרשקוביץ. תודה, כמובן, לגיא מודעי שהיה לביצוע טכני הפקה כאן באולפני רדיו חיפה. אני גדי נס, מאחל לכולם ערב טוב, להשתמע מחר בשעה 5 כאן בספורט ברשת. אבי קאופמן יהיה איתנו כאן יחד עם איציק אהרונוביץ' האגדי, ואנחנו נאחל כאן מזל טוב מעכשיו לאלון חרזי. מכולנו, אלון חרזי חוגג ערב בר מצווה, ואנחנו מאחלים מכאן מזל טוב לאודליה ולאלון, להשתמע. ולליאם. לליאם כמובן, ברור, חתן הבר מצווה. להשתמע. התוכנית שודרה בחסות רכב גליל. מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה, פרטיים ומסחריים, כולל אפשרויות מימון מגוונות. רכב גליל, ברקת שבע חיפה. פרטים נוספים באתר גליל קאר ובפייסבוק.